השדה, לאן הולכים? היום אנחנו נעלה על שיין. עולים על שייט באזור אלגרה, שזה בדרום פורטוגל. יש פה הרבה מערות וחופים בתוליים יפהפיים עם מים כחולים שקופים. יש סיכוי שאנחנו נקפוץ מהסירה לתוך האושן פה, למרות שזה קצת מלחיץ, אבל אנחנו הולכים לצלם לכם את כל מה שאנחנו נראה, את כל היופי שפורטוגל יכולה להציע בדרום, וזה יופי מטורף. ביקשו מאיתנו להוריד את הנעליים, שם אותם בתוך התיק. אנחנו בעונה הכי מטוירת, ובגלל זה יש כאן הרבה סירות, גם קייקים, גם סירות מנוע, גם יכטות. יש פה מבחר רחב, אפילו אופנועי ים. אבל מה שכן, מה שיצבן אותי, זה שאין אחר כך מקלחת להשתף חמוד. אז אנחנו נשתף בקרוון, מקווה שיהיה לנו מספיק מים. האמת שנראה שהם עומדים לייבש אותנו פה. 29 מעלות. הגענו לפני הזמן. Oh my God, כן. מה, הם מתנגשים אחד בשני? וואי. אני לא מבינה מה קורה כאן. האמת שזה די מלחיץ, כאילו, יש פה מלא סירות והם נוהגים כמו משוגעים. אתה יכול לשבת כאן, תשב כאן. אוקיי, אוקיי, אני מפחדת. אז אנחנו יוצאים לשייט של שעה ורבע. זה עלה לנו 35 יורו לכרטיס. זה הבחור שתפס את הדג. עכשיו אנחנו לובשים פה את החליפות. אמרתי לו שאם יאכל אותי קרי, שזה אני אטבע אותם. הגענו למערה הראשונה. בסירה היו איתנו שלושה יפנים ומשפחה אמריקאית עם אבא ושלושה ילדים. כבר מההתחלה שיכרון הים החל להשפיע עליי ואני מרגישה פה ממש מסוחררת באמת. לקחנו את השייט הארוך. רצינו ליהנות מסתם.
הגענו פה למנהרה האחרונה. חנינו כאן, כן נכנסה גם למים. זה מקום מהאגדות, תכף תראו את הצילומים, זה דבר מטורף. That's beautiful. Mami, ¿qué más? Hay algo en ti que me tiene mal. Una belleza que me quema. Cuando vaya, la nota me estalla. Mami, ¿qué más? Hay algo en ti que me tiene mal. Sé que anda puesta pa'l problema. Dale, guaya, que yo te doy falla. עכשיו הם באים לאסוף אותנו, היינו פה איזה רבע שעה. יש לי אפילו מושב פרטי. Thank you. No sobrepasar los límites de tu figura. Bajar por tu cuerpo y llevarte a las alturas. Tenerte sería una experiencia religiosa. Este maón es otra cosa. Sigue peleando así como si el mundo llegara a su fin. Más de ti yo quiero un chin. Quiero quitarte ese panticito supreme, bebé. Te tengo una propuesta. Y en tu mirada ya puedo ver la respuesta. Deja que los cuerpos hablen. No hace falta más. Si ya muy bien tú sabes lo que va a pasar. Tú me pones la mente a volar. Ah, ah. אני כאילו, מאז שהגענו לפורטוגל ולדרום פורטוגל, אמרתי לגיל, אני רוצה לעלות על שייט. אז סוף סוף עשינו את זה, אני שמחה שעשינו את זה, אני חושבת שזה חוויית חובה. וכן, כן, כן, כן. לגמרי ממליצים. אה, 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 אה.